תלחץ עליו. אוקיי. זהו. אוקיי. מקליט. אז אנחנו, אחרי שמצאנו את הכפתור, אנחנו מתחילים, ואני מודיע על השיעור של היום. בפעם שעברה אני שכחתי להגיד את התאריך, אז לגבי הפעם שעברה שהיה פגישה מספר 190, זה היה ה-27 ביולי לפגישה 190. היום אנחנו מתחילים פגישה אינטראקטיבית חדשה, מספר 191. והיום, מה התאריך היום? 1 באוגוסט, אם אני לא טועה. כן. 1 באוגוסט 2022. היום אנחנו ממשיכים לקרוא את הסיפור של גראדה זיידה סוני נקלח. ואנחנו בעמוד 25. אבל לפני שנתחיל לקרוא בעמוד 25, אני רוצה לספר לכם על משהו שקשור לסיפור הזה של גראדה. תשמעו, אני התחלתי לתרגם את הסיפור הזה לעברית ביחד עם דוקטור מוניק דהן, תרגום שהוא בשביל להדפיס את הסיפור בעברית. וברגע שהתחלנו לתרגם את הסיפור מיידיש לעברית, אני למדתי שמי שהכי מבין את הסיפור ביידיש זה מי שמתרגם אותו. את הסיפור הזה קראתי הרבה פעמים, אבל עכשיו שהתחלתי לתרגם אותו בצורה מקצועית ומדויקת ביחד עם דוקטור מוניק דהן, אני מלא התפעלות. I am flabbergasted to see how Grade is a very, very great writer. ואני מגיע למסקנה שהסיפור זיידה סוני נקלח יש לו מטרה אחת מרכזית, והמטרה היא בכל משפט, איך שאני מתקדם בתרגום ובקריאה ביידיש, חיים גראדה מנסה לתת תמונה של מדרון חלקלק, מה שאנחנו קוראים באנגלית the slippery slope of detachment between generations from their Jewish identity. כל משפט שגראדה כותב, הוא מקדם את הסיפור לקראת יותר ויותר ניתוק בין סבים לבנים שלהם ובין הבנים שלהם לנכדים. ולכן הסיפור של חיים גראדה הוא כל כך אקטואלי בימינו, כי בימינו מי שמסתכל על המשפחה שלו רואה את הניתוק העובר מדור לדור, מסבים לבנים של הסבים ומהבנים של הסבים לנכדים. שלמה, האם אני צודק? כן, תשמע, זה התיאור, על זה אי אפשר להתווכח. אתה שאלת מקודם מה גורם לזה, ואז אני עניתי שאולי אחד הגורמים החשובים הוא העלייה בהכנסות של האנשים. זאת אומרת... עוד מעט אני אענה לך על זה. תראה, עלייה בהכנסה שמשפחות מרוויחות יותר, זה לא יכול להיות הגורם היסודי. הגורם היסודי הוא
בחינוך. החינוך היהודי הולך ומתדרדר ונעשה גרוע מדור לדור. מספיק להסתכל היום בבעיות החינוך שיש לנו היום, באלפי 6,000 מורים שבורחים מהעבודה על החינוך. מספיק להסתכל על בעיות החינוך כדי להבין שלדעתי הבעיה של ה-slippery slope, הבעיה של ההידרדרות מדור לדור קשורה לחינוך, ואנחנו יודעים שיש לנו היום במדינת ישראל בעיות קשות מאוד של חינוך. נחמה, מה את אומרת? Ich präsent lach, ich bin enttäuscht mit sich allein, weil ich habe studiert Jiddisch und aber ich rede nicht Jiddisch tagtäglich und ich kann lernen und verstehen die Wörter kimat. Okay, נחמה, das heißt, als wir dürfen was mehr lernen, wir kennen ein bisschen, wir dürfen was mehr lernen, das ist mein Maskone. ורה, שלום, מה את אומרת על המצב הזה? אני לא ממש מסכימה איתך. אוקיי, למה? זה חשוב מאוד איזה משפחה, גם שורשים של משפחה, ויוצא פשוט בסביבה שלי, אצל חברים שלי, וגם... בבקשה ורה, מהי הסביבה שלך? את גרה איפה, בארץ או בקנדה? אני גרה בירושלים. אוקיי. בגבעה צרפתית. באיזה קהילה? באיזה קהילה? בגבעה צרפתית. בגבעה הצרפתית, איפה שאני גרתי פעם. כן, תספרי על הסביבה שלך ומה את רוצה להגיד. אני לא כל כך, פשוט, יש לי חברים, כן. אלה שהגיעו מברית המועצות לשעבר. כן. ויש לי גם חברים ישראלים, שהם ממש עם, טוב, דוקטורים בפסיכולוגיה, ברמה גבוהה. אבל מה עם הזהות היהודית שלהם? יש לי, בואי נגיד, חברה שהיא דתייה עם כיפה סרוגה, כן. והיא יצירתית מאוד, אז יש לה משפחה גדולה מאוד, ופשוט יש תחרות בין הנכדים שלה, מי יהיה אצל סבתא. עכשיו יש חופשת קיץ, כן, חופשה גדולה, אז פשוט היא כל הזמן בתורנות. זה, היא בן אדם יוצא דופן, כי היא עשה דברים כל כך מעניינים עם הילדים, לא שילדים קטנים, גם ילדים גדולים, שלומדים גם אפילו אסטרונומיה וזה, אבל מה שהם עושים זה דברים, אז אין שם ניתוק, אבל גם שם גם הורים ממשיכים להיות מסורתיים וזה. אוקיי. משפחות שבאו מברית המועצות, יש לי משפחה שלי, בואי נגיד. כן,
סבא וסבתא שלי ושל אחי כמובן, וכל הבני דודים שלנו, הם היו אנשים דתיים. הורים שלנו כבר לא היו אנשים דתיים. נכון. למרות שרוב ההורים הספיקו ללמוד בבתי ספר יהודים. כן. גם היה לי דוד שהוא היה בעל של דודה שלי, הוא מוורשה. כן. בקיצור, אבל לנו היה תמיד כל כך מעניין עם סבא וסבתא, כן. גם הורים שלנו, למרות שהם אולי פחות יודעים את המסורת מנכדים, כן. אבל לא היה לנו ניתוק כן. בין הדורות. כן. אני רוצה אז בכל למה, זאת, כן, שלמה. אני רוצה להוסיף עוד משהו. מה שאמרתי מבוסס על תצפית על המשפחה שלי. ובמשפחה שלי, שהיא משפחה גדולה מאוד, אני יכול לזהות את התהליך הבא. סבא שלי היה חסיד מגור, שהיה לבוש שחורים עם שטריימל בחגים ועם קפוטה ועם כל התפאורה. הילדים שלו כבר, אתה יודע, כיבדו אותו, זאת אומרת, מצוות כיבוד אב הייתה המצווה הכי נעלה שישנה. הם היו, כל הילדים שלו היו פשוט ילדים יוצאים מן הכלל, ועשו כל מה שצריך לעשות, אבל כל אחד פנה לדרכו. אבא שלי קצת חזר בתשובה, בגלל כיבוד אב ואם, הוא הלך להגיד קדיש בבית הכנסת אחרי פטירתם, ואז לא היה לו נעים מהשכנים ומאנשי בית הכנסת, והוא קצת נכנס תחת כנפי השכינה, כמו שאומרים. שלמה, אתה יודע מה אומר גד על זה? כיבוד אב ואם פרלייט בשביל האנשים מבחוץ, ופחות מתוך כיבוד מצוות כיבוד אב ואם. אני לא יודע מה המניעים, אבל בכל אופן כולם שמרו על זה בקנאות. עכשיו, יפה. הדור שלי, אני חושב שאני הכי דתי שיש, למרות שאני כופר בעיקר. כן. אתה מבין? את כולם נשא הרוח, את כולם סחף האור, כמו שאומר ביאליק. נכון. כלום, לא נשאר כלום. עכשיו, האם זה עניין של החינוך? בשום פנים ואופן לא. אותי שלחו לישיבה, אני למדתי בישיבה תיכונית. יפה. מרדתי והלכתי. כך יפה. שזה לא כאן צריך למצוא את המוקשים. את המוקשים צריך להישאר במקום אחר. שלמה, אני מודה לך על ההערה הזאת, אני רוצה לחזור לורה לרגע. מה שוורה אמרה, ואני מאוד מעריך ההערה שלך שלמה, עוד מעט אני אתייחס אליה. מה שוורה אמרה, היא דיברה על מקרים יוצאי דופן שהיא מכירה, ולכן היא אומרת שהיא לא מסכימה איתי, אבל אני לא דיברתי על מקרים פרטיים, אני מדבר על המדינה שלנו, על מערכות שלטוניות, על המבנה של החברה, ושם רואים את הניתוק. עכשיו, מה ששלמה אומר, שהחינוך זה לא הסיבה העיקרית, אני יכול להסכים, אבל היא ודאי סיבה חשובה. מה עוד אפשר לחשוב גורם לניתוק? אני אגיד מה אני חושב. מה שעוד גורם לניתוק זה השינוי של התקופות, ההכרח שלנו כיהודים להגדיר את עצמנו מחדש, את היהדות שלנו, ואת זה אפשר לעשות בעזרתו של חינוך טוב, יהודי. ברגע שאין מערכת חינוך כמו שצריך, אנחנו יכולים פחות להגדיר מחדש
למה אנחנו יהודים ומה זה בשבילנו להיות יהודי. השיתוף בין שני גורמים, שינוי הזמנים שמצריך אותנו להגדיר את עצמנו מחדש כיהודים, ומערכת חינוך לא מתפקדת ולא טובה. מה זה לא טובה? ויתור למשל על 1000 שנות יידיש, וזה לא רק זה כמובן. ויתור למשל כמו שבן גוריון ויתר על לימוד תלמוד, הרי בן גוריון אמר שתלמוד זה לא מתאים לאזרחי מדינת ישראל, ועוד כמה עניינים כאלה. בסיכום, אני רוצה שנחזור לקרוא את גראדה, אלא אם כן מישהו רוצה עוד להעיר משהו. אם לא, נחזור לגראדה. לא הבנתי כלום, אף עברית, לא הבנתי כלום. עבורתו, אבל נחמה אומרת היא לא הבינה כלום, ואני מרגיש לא טוב. אני אנסה באנגלית לסכם במילים מעטות. בסדר, נחמה? Okay. My question was, at the beginning of our talk, why do we experience in our generation the slippery slope? Why do we experience a kind of Kurzschluss between generations? Why is the Jewish identity degenerating from generation to generation, as Chaim Grade wants it in his story, Zeide Sunenikach? And after I spoke with all of you, my resume of the answer is that at least there are two factors who bring us to a degeneration of our Jewish identity. One factor is that as modern Jews, we are living in a very different era, very different to the era between two world wars. And because of that, we need to define our Jewish identity anew from the beginning. In order to define our Jewish identity anew, we need a strong Jewish education, which we have not in the state of Israel. And I'm speaking about the state of Israel. Outside Israel, the problem is even greater because there Hebrew is very low. In the state of Israel, the problem of Jewish education, the problem of the Jewish Ministry of Education, the problem of what we are taught in schools, the problem of what teachers receive as a remuneration to their efforts is so big that those days we hear in the radio again and over that 6,000 new teachers are leaving their work as teachers because they don't receive a remuneration which is enough for their living, and they have to work also in addition in other things. And I say, if the state of Israel does not understand that Jewish education is a primary priority, we are in trouble. This
Nechama, now you understood what I say? Ja, ich will sagen nur etwas gich. Es ist ein Universalism in Chinuch, in der Erziehung. Es ist ein bisschen Jiddisch Chinuch und ein bisschen menschliche und Englisch und Sprachen und Business, like world business. Man darf man darf nicht sein klein oder in a Winkel. Man darf vergrößert. Ja, I'm trying to speak in Yiddish, and I don't know if I'm saying my point correctly. No, you are speaking Yiddish, okay. But what do you mean vergrößern? Vergrößern like I feel da in Toronto, die Hasidische Schulen, mehr schreiben, als sie lernen nicht good English, they learn nicht good mathematics and science. Nechama, we have the same problem here in Israel. The religious schools do not learn the core professions which every modern person has to learn. Aber ihr redet wegen Jiddisch Chinuch, ja? Jiddischer Chinuch meine ich als was so zu tun in Medinas Israel mit Madai Yahadut. Wie soll man schult euch a Yid in die Schulen in Israel? Und in die Schulen in Israel, Ben Gurion hat gesagt, als man darf nicht lernen, kein Talmud, kein Gemore. In die Schulen in Israel lernt man nicht keine jiddische Literatur und jiddische Sprache. In die Schulen in Israel lernt man wenig Madai Yadut. Und Tomer prüft man lernen mehr, sagt man, als das ist religiöse Erziehung. Man versteht nicht, als jiddische Identität hat zu tun, nicht nur mit Tanach, nur euch mit der ganzen Kette von Perushim במשך die Deures. בסדר? טוב. לומיר שלמה צוריגן עוד מילה אחת אני רוצה. בבקשה. כל מה שאתם רוצים להגיד, אני אשמח לשמוע. האם אנה הגיע היום? טרם. טוב, מה אתה רוצה להוסיף? כדאי לשים לב לשיעורי ההצבעה של הסקטור החרדי. עכשיו, לשיעורי ההצבעה. הצבעה. How much voting we have in the religious section? כן, בבקשה. Now, the rates of fertility is the highest in the world. And you can easily find women that have 12 or 13 children. Now, this should be reflected after 1 or 2 generations in the rate of success in the election. But the degree of leaving the sector is so high. So if you look at the Haredim, you will find that they are declining and they are not flourishing as expected. And this again says... רגע, שלמה, they are not what as expecting? They are not? Well, according to their fertility, you are expecting that they will be bigger and bigger in their how do you say, in their shiurei hatzba'ah, in the voting rate. In the voting rate, but you cannot find it.
It doesn't happen. And this improve that it is not the education, because their education is perfect, is total, is very, very enforced, and still. But what do you mean perfect, Shlomo? Their education is completely sectarian. It's not an education of a modern person in our time. It's not perfect, it's imperfect. Completely imperfect, in my opinion. No? Yes, it's your opinion, but well, it's not your opinion. Do you think that if they are learning Torah and are not learning mathematics and are not learning English, their education is perfect? For their targets, it's enough. They don't need differential mathematics. No. But why should they? Society needs citizens which are modern persons. We cannot have in our midst, we cannot have citizens who are not acquainted with our time. I want to tell you, Shlomo, today I heard a terrible thing in the radio. A very Haredic rabbi explained why the very Haredic people in Jerusalem are making trouble to the Rakevet HaKala. And they are, during the last 2 years, they are making problems and not letting to progress the preparation of the Rakevet HaKala in the street of Bar Ilan. They are damaging the machines. And he was asked, why do you do that? And they are a minority, but they are coming not from Jerusalem, they are coming from many other parts of Haredic persons. And he was asked, why are you doing that? And his explanation was terrible. He said, in the Torah, it is written, Al taturu acharei einechem. Don't go after your eyes. And if the Torah said that, we cannot let there will be a Rakevet HaKala. Why? Because in the Rakevet HaKala, there are women which are not dressed properly. That's terrible. That's not logical. That's retrograde. These are people who are living in the 18th century. With such persons, we cannot live in a modern society. And these are people who are breaking the law in the name of their own retrograde views on life. This is the problem. שלמה, מה אתה אומר על זה? Okay, obviously I agree with your attitude, but this is not the Haredim attitude, because they don't need those achievements that you are targeting for. Oh no, Shlomo, they need, because when a Haredi needs to go to his religious tasks from Jerusalem to Bnei Brak, and there is a Rakevet HaKala, it helps him to do that. And many Haredim go on the Rakevet HaKala. This minority which does not let to progress the works on the Rakevet HaKala, there are an aberration of the Israeli society. We cannot let them proceed because this is a fifth column
which is a terrible, it's like a terrorist way of doing, a terrorist way of acting in the Israeli society. טוב, אנחנו הולכים, ממשיכים לקרוא בעמוד 25, כולם רואים את עמוד 25, את התחלת העמוד. את פרק 4. לא אכפת לי פרק 4, עמוד 25, שלמה, איך זה מתחיל? דישני זברוקס, Die Schnee-Saberukes haben sich eingestellt, der eingelegte Schnee auf die Dächer hat sich getürmt höher von die niedrige Stieblach. זה המשפט הראשון. אוקיי. נחמה. כולם רואים? נחמה, את רואה? כן. נחמה, תקראי עוד פעם את המשפט ביידיש. אוקיי. Die Schneesaberruches haben sich eingestellt. Der angelegte Schnee auf die Dächer hat sich getürmt, höher von die niedrige Stieblach. יופי. בבקשה, נחמה. 2-3 מילים ביידיש תחזרי עליהם ותנסי לתרגם. וביחד עם שלמה נתרגם את זה. כן, נחמה. Wir haben gelernt das Wort die Metallitze, ja? Kann man sagen die Schneesaberruches? נכון, נכון. die Schneesaberruches, השערות של שלג, כן? כמו שאת אומרת, המטליצה, כן? We're stilled, we're quiet, we're I don't know, was not so heavy. אני מבקש, רגע, נחמה, השיטה שלנו, שאת חוזרת על כמה מילים ביידיש לפני שאת מתרגמת. Die Schneesaberruches, עוד קצת ביידיש. Haben sich eingestellt. תתרגמי. The snowstorms softened or were quieted or were stilled? לא. No? מהו הפועל, נחמה, במה שקראת ביידיש? Einstillen, stillen ein. זה רק חלק של הפועל. מהו הפועל בטקסט שקראת? sich einstillen. לא כתוב sich einstillen. בטקסט כתוב haben sich eingestellt, נכון? כן. haben זה זמן עבר. אז השערות של השלג haben sich eingestellt, השתתקו, שתיל זה שקט. זאת אומרת, הפסיקו להיות שערות. השתתקו. בסדר? So how would you say that in English? Calm down. Calm down. Calm down. Okay. Okay, calm down. עכשיו אני רוצה עוד שם במה שקראת, להצביע, להראות לכם משהו. מה זה, אני שואל את כולכם, כי עכשיו אנחנו נסביר את זה בהרחבה. מה זה המילה זיך, נחמה? מהו החלק שלה במשפט, בפועל? No, זיך, ich lehnt a Sach sich, das ist a reflexiv, das ist a passiv, es ist auf sich allein. auf sich allein. תודה, נחמה. במרזה ינעבר בוורד זיך, זה אומר, it means that the action of the verb is falling on the person who does it. Die Saberruches haben sich eingestellt, השערות נגמרו, come down, השתתקו. תמשיכי עוד כמה מילים ביידיש שקראת.
Der לא ungelegt, השתתקו, הם השתיקו את עצמם. נכון, נכון. זאת אומרת, נגמרו, השתתקו. נחמה, כמה מילים ביידיש? der ungelegte Schnee auf die Dächer, תרגום. The snow covered, the snow which covered the No, not the covered. roofs. מה זה הפועל אונלייגן? Ich weiß nicht. מה זה ליגן ביידיש? To lie, yeah. אולי. עכשיו, the verb is אונלייגן. הפרפיקס on אומר לעשות פעולה הרבה. אונגלקטר שני, the snow who accumulated on the roofs. Hat את sich, מבינה נחמה? yeah. אוקיי. Hat sich geturnt, Hecher von die נתרגם, the snow who accumulated on the roofs, hat sich geturnt Hecher. Ich weiß nicht, was man sich geturnt. אוקיי, זיך זה רפלקטיבי. מה זה טורם, אלנה? Rows like towers. טאוול. מגדל. Oh, wir haben gehört das Wort. Ja. נכון. Yeah. The snow accumulated, hat sich geturnt, was put one on the other like a tower. זאת אומרת, היה הרבה snow, כן? בעברית נערם. נערם, תודה שלמה. אז הסנואו נערם, כן? על הגגות. תמשיכי נחמה, מה שקראת. Okay, entschuldigt, es ist ein Rasch. Ich höre nicht dem Rasch. Okay. Nein, ist ein Rasch. Wir hören nicht dem Rasch. Von die niedere Stiefel. תרגום. From the low or lowly houses. The lower houses. זאת אומרת, גם לא רק בבתים הגבוהים, גם בבתים הנמוכים היה הרבה סנואו על הבתים. שלמה, המשפט הבא. The Handlerkes bei die Koschikes seien gesessen auf niedrige Bänkelach und gedrimmelt mit versteifter Glieder. Mit versteifte Glieder. גלידר. יפה, קראת יפה. אלנה, תחזרי על שתיים, תקראי את המשפט עוד פעם, כולו. Die Hand. לא, אלנה. Ja. Die Händlerkäse bei den Koschikes seien gesessen auf niedrige Bänkelach, aufgedrimmelt mit versteiften Glieder. אוקיי, תחזרי על שתיים, שלוש מילים. Die Händlerkäse bei den Koschikes. עד פה. Die Händlerkäse bei die Koschikes. איך את מתרגמת לאנגלית? לאנגלית רגע, קודם כל לעברית, לרוכלים ליד הסלים. רגע, הנדלקס זה נקבה, נשים, הרוכלות. רוכלות, ליד הסלים. ליד הסלים. ובאנגלית? באנגלית זה vendors near baskets. לא שמעתי, מה? זה vendors near baskets. נכון, the mark woman near the basket. תחזרי על עוד 2-3 מילים ביידיש. seien gesessen auf niedrige Bänkelach. לתרגם. Так. מהו הפועל, אלנה? מהו הפועל במה שקראת? seien gesessen. נכון, זיינה זה פועל עזר. כמו הובן יש גם זיין, זיינן גזסן.
Sit, מה? sit on low stools. לא, לא, לא. מה זה זיינן גזסן בעברית? בעברית ישבו על שרפרפים. על שרפרפים, יפה. תמשיכי עוד קצת. שרפרפים נמוכים. נידריקה בנקלך. שרפרף זה דבר נמוך, אז גם שלמה וגם אלנה צודקים. הלאה. רגע. Bis Händlerke hat sich übergeweckt von Drimmel. לא, לא, לא. את הגעת, בנקלך, את צריכה לחזור על עוד 2-3 מילים שכבר קראת. אני המשכתי לקרוא. לא, אל תוסיפי, כי עוד לא קראת מחדש כדי לתרגם. בפעם ראשונה אני לא... יש לנו פשוט שיטה שאני רוצה... כן, אני יודעת שיטה. עוד פעם, die Händlerkes bei die Koschike seien gesessen auf niedrige Bänkler und gedrimmelt mit versteiften... רגע. ungedrimmelt. איך תתרגמי ungedrimmelt? נמנעו. ונמנמו. נמנמו. They were dreaming. They were sleeping. כן, הלאה, עוד כמה מילים. בגפיים נוקשות. תחזרי על היידיש, לא. גדרימלט עכשיו ביידיש, כן? mit versteifte Glieder. יפה, mit versteifte Glieder, התרגום לעברית. בגפיים נוקשות. נכון. With stiff members. תודה. ורה... אפשר לתרגם את שתי המילים האלה, פרשטייפטה גלידר? לא הבנתי, סליחה. פרשטייפטה, הגלית זה איבר מהגוף. שטייף זה משהו rigid, with rigid members. מכיוון שהמוחות ישנו, אז הם לא זזו, והם היו with rigid members, עם איברים נוקשים. בסדר? גלית זה member. שטייף זה דבר שלא זז. כן, אלנה? ועם רגליים וידיים. לא חשוב, אומרים גלידר, זה יכול להיות גם רגליים, גם ידיים, אבל התרגום של המילה גליד זה member, איברים. לא אומרים איזה, כן? בטקסט לא אומרים איזה. Body parts, yeah, body parts. They're body parts? Body parts, נכון, body parts. בסדר גמור. Stephen Limbus. מה? אנגלית, on those of וסטיפן... לא, רגע. שלמה קורא קודם כל. עכשיו שלמה תמשיך. Bees a Händlerke hat sich übergeweckt von Drimmel und sich Arir getan, ist von ihr Kopfverstelle Aaron trägvollen Abarg mit Schnee gleich in die Koschikes. ורה, תקראי את המשפט מההתחלה עוד פעם. בעת ההנדלק... לא, ורה, אמרתי ורה. עכשיו ורה, אני מרחיב את השיטה שלי כדי לשתף את כולכם. אוקיי. בעת ההנדלרקה hat sich übergeweckt von Drimmel und sich Arir getan, ist von ihr Kopf פצ'יילה זה המטפחת על הראש, כן, הלאה. כן. ארון
gefallen, Bark mit Schnee gleich im קושיקס. תודה. עכשיו, ורה, תחזרי על 2-3 מילים ותנסי לתרגם. אוקיי. בעת Händlerke hat sich übergeweckt. בייס, ההנדלרקה hat sich übergeweckt. תתרגמי. כאשר איזושהי מוכרת בשוק, כן. מה? עוד פעם? מה שלמה? לא הבנתי מה זה הנדלרקה. הנדל זה לסחור, הנדלרקה זה מוכרות בשוק, כמו שהאימא של גרדה הייתה. בדיוק. אז בבקשה, ורה, בזמן שמוכרת בשוק, הוד sich übergeweckt. התעוררה? נכון. עכשיו תחזרי על עוד כמה מילים ביידיש שקראת. להמשיך כאילו? את קראת כבר, עכשיו כמה מילים ביידיש. פון דרימל התעוררה מהשינה? כן. Und sich getan? Und sich getan. getan, כן. תתרגמי, und sich getan. והייתה עושה תזוזה, כאילו נכון, זזה. ברגע שהיא מתעוררת, אז היא נתנה תזוזה של הגוף. כן. הלאה, עוד כמה מילים ביידיש שקראת. Ist von ihr Kopf verkehrt heruntergefallen, ein Berg mit Schnee. עד כה. אוקיי. אז כשהיא התעוררה וזזה, ist von ihr Kopfverzähle, מטפחת שלה, מתחת הראש שלה, ממטפחת הראש שלה, נפל גר. לא, רגע, מה זה הרונטרגפל? רגע, הרונטר, את תרגמת את המילה הרונטרגפל נפל. כדי שיהיה נפל, אפשר היה לכתוב איסגפלן. למה גרדה כותב הרונטרגפל? ירד. לא, אנחנו מדברים עם ורה. כן, ורה. את הבנת את השאלה שלי? כן. גרדה יכול היה לכתוב איסגפל, אבל הוא לא כתב איסגפל, הוא כתב איזרונטרגפל. אז איך אנחנו נתרגם? לא רק נפל, אלא מה זה הרונטר, ורה? זה כאילו... לא כאילו. מסביב? מה? סיבוב? משהו. זהו פרפיקס ששמים לפועל כאשר רוצים להגיד שהפעולה נעשית כלפי מטה. איזרונטרגפל נפל כלפי מטה. הרי המטפחת הראש זה על הראש של האישה. ליפול אפשר רק למטה, רק למטה ליפול. תני לדבר. מכיוון שהשלג נערם על הראש, על המטפחת, כאשר היא זזה, השלג שנופל, נופל כלפי מטה. לכן גרדה לא כותב גפל, אלא הרונטרגפל. תמשיכי עוד כמה מילים שמה שקראת. סליחה, אני מצטערת, אבל מידע שלי בפיזיקה, ליפול אפשר רק למטה. ורה, את צודקת, אבל אנחנו עוסקים במשמעות של היידיש,
לא בידע שלך בפיזיקה. כשגראבה כותב הרונטרגפלן, הוא מתכוון נפל למטה. ככה אומרים ביידיש, כאשר רוצים לתת ניואנס איך נעשית הפעולה. ביידיש למשל גיין זה ללכת, אבל אם אני יורד במדרגות, איך בין הרונטרגגנגן. ביידיש מוסיפים את הכיוון של הפעולה. אל תשכחי שאנחנו לא עוסקים בפיזיקה, אלא באושר של שפת יידיש בעזרת הפרפיקסים לוורבים. במדרגות אפשר... רגע, על זה דיברנו הרבה לפני שנה, אבל מכיוון שאת הצטרפת לאחרונה, אני לא יכול לחזור על השיעורים, אז אני מנסה להכניס באמצע קצת הסבר. אדנק. בסדר? בסדר גמור. רגע, אני שואל את ורה, זה בסדר מה שאני אומר לך? מה? זאת נחמה אמרה משהו. לא, לא הבנתי דוס וורט. לא, רגע, אני עכשיו מדבר עם ורה, תנו לי לגמור את השיחה עם ורה, אם אני לא טועה. ורה אמרה שבפיזיקה זה לא ככה, אבל אנחנו מדברים על יידיש, אז אני שואל את ורה, האם ההסבר שלי מובן לך? כן, אני אמרתי אדנק. את אמרת, אני לא שמעתי, מכיוון שכשאני מדבר ועוד אנשים מדברים, אי אפשר להבין. עכשיו הבנתי, ונחמה, מה את אומרת? אני לא הבנתי הרונטרגפלן, das meint fallen מתחת הפצ'לה? לא מתחת, אלא כלפי מטה, in the direction of down direction. Das meint etwas schwer wie ein Berg? לא, זה לא חשוב, לא חשוב, עוד שוור, עוד אני שוור. אפשר להגיד, ביידיש אפשר גם להגיד, אריברגפלן, משהו שנופל מעל למחסום, אז זה לא כלפי מטה. הרונטרגפלן נפל כלפי מטה. מה לא מובן פה? בזאת פלטה שני, nicht הרונטרגפלטה שני, אז was ist der Unterschied? פלטה שני, פלטה רגן. כשאומרים פלטה שני, יודעים ששני נופל מלמעלה כלפי מטה ולא צריך. אבל כשרוצים להגיד שהשני על המטפחת של הראש נפל כלפי מטה כשהאישה זזה, אז רבי אומר הרונטרגפלן, כדי להדגיש את העובדה, כן, שהשני שהיה על הראש שלה נפל, ועכשיו תמשיכי ורה ביידיש מה שקראת, לאן הוא נפל? ורה? ורה שומעת? את שתיקה, מיקרופון לא עובד. רגע, קודם כל זה היה המון שלג, הוא כתב ברג. זה... איפה הוא כתב ברג? באיזה ביטוי? הרונטרגפלן, הברג משני. יפה, הברג משני, ברג זה גם הר, אבל זה גם הרבה. ביידיש כשאומרים הברג מתמנשן, רוצים להגיד הרבה. הברג משני, נפל הרבה שלג ממטפחת הראש. למילים ביידיש יש בדרך כלל יותר ממשמעות אחת. כאן המשמעות היא פואטית. הברג, הכוונה לא להר של שלג, שהרי על הראש שלה אין הר, אבל הרבה שלג. אני בטוחה שאפשר לומר הר של שלג. אפשר לומר.
רגע, מי מדבר? ילנה. מי? ילנה. לא קלטתי מי מדבר, אלנה. ילנה. מה את אומרת? שאפשר לומר הר של שלג. ודאי, אבל המשמעות זה לא שנפל הר מהראש, אלא הרבה שלג. נו טוב. אוקיי. ורה, תמשיכי, תגמרי את המשפט, קראת כבר עוד כמה מילים. לאן נפל השלג מהראש? רגע. gleich in die קושיקס. נכון. ישר לקושיקס, לקוסאות שלה. לא, קושיק זה סל. לסלים, כן, כן, כן. לסלים שלה. זאת אומרת, נפל הרבה שלג ממטפחת הראש של המוחות, ישר לסלים שלהם איפה הסחורה. עכשיו תבינו יותר טוב למה כתב גראדה ארונטר גפל. מכיוון שהארונטר הזה, זה לא רק שהשלג נפל מהראש, אלא הוא נפל כלפי מטה לתוך הסלים. הארונטר גם מדגיש לא רק שהשלג נפל, לתוך מה הוא נפל. מבחינת שפת יידיש ומבחינת הסגנון של גראדה, המילה ארונטר היא מדויקת, מכיוון שהיא רק לא אומרת שנפל למטה, אלא גם לתוך מה. כן. האם יש שאלות? ואם לא, שלמה ממשיך לקרוא. יש שאלות? לא. מה? לא. Ich habe geguckt auf ein Weinreich-Wörterbuch und fallen unter, das meint succumb. To succumb. לא הבנת. נחמה, לא הבנת. תשמעי אותי. המילה היא לא fallen unter. fallen unter, fällt unter ein Auto, הוא נופל מתחת לאוטו. אבל המילה פה זה לא fallen unter, המילה זה unterfallen, זה פועל אחר. האונטר אצל ויינרייך, זה מילת יחס, זה משהו אחר. הבנת את ההערה שלי, חמה? No, ich verstehe nicht. Ihr versteht nicht. Und heruntergefallen. Oh, herunter, nicht unter. Okay. ודאי, זה מה שאני אומר. Okay, entschuldigt, ja. הפועל הוא שלם, זוהי מילה אחת, herunterfallen. לא fallen unter. unter זה משהו אחר, זה מילה אחרת. אוקיי. אתם חייבים לדעת להבדיל בין פרפיקס לפועל, קידומת לפועל, לבין מילת יחס. אוקיי, רגע. אוקיי, שלמה, המשפט הבא. Der Sehen, als sie hat sich beginnen aufgehabt zum Schlaf, kein Keine weiß sich sei bei nicht, hat die Jüdene genommen, ausriemen auf den Kohl ihre gefrorene Äpfel, נקודה. עד פה. אני אומר לכם מראש, שגראדה מתאר פה את האימא שלו, בשוק, שהייתה מוכרת תפוחי עץ קפואים. אבל עוד מעט אנחנו נראה איך אפשר לדעת את זה. מי עוד לא קרא? טוב, נחמה, תקראי עוד פעם את המשפט. Does the same sentence? Not Nahamo?
כמו שעשינו עד היום כל הזמן. Okay. שלמה קורא משפט ביידיש, אחת מכם כדי לשתף את כולכם, קורא עוד פעם את אותו משפט, אחר כך קוראים 2-3 מילים ומתרגמים. זו השיטה. בבקשה. Der Zen, sie hat sich beginnen, aufgehabt von Schlaf, keine weiß sich, sei wie nicht, hat die Jidene genommen, ausriemen auf den Kohl ihre geworfene Äpfel. לא geworfene, gefrorene. Gefrorene. gefrorene Äpfel, נקודה. עכשיו תחזרי על 2-3 מילים ותתרגמי באנגלית אם את יכולה, ואחר כך בעברית, כן. She noticed or she recognized? לא, צריכה לחזור okay. לפי השיטה. אתם חייבים ללכת אחרי מה שאני אומר. אני לא סתם מבקש את זה. יש לי שיטה כדי לעזור לכולנו להבין טוב יותר. אני המורה שלכם או לא? כן. אבל שכחתי. אוקיי. מה? שכחתי. בסדר, אני לא כועס, אני רק רוצה שלא תשכחו. כן. Ich kann nicht lernen und gucken in mein Wörterbuch und schreiben die Wörter auf Papier. Das ist eine schwere Arbeit, רבותיי. Lernen Yiddish ist eine schwere Arbeit. זה לא בידור. It's not a pastime. Okay, בבקשה. Okay, der Zen, sie hat sich beginnen, aufgehabt von Schlaf. Okay. She noticed or she became aware that she... Beginnen is a Hebrew word. I don't know what it means. beginnen זאת אומרת, איך אומרים באנגלית? Gratuitely. In vain. יפה, in vain. In vain? Okay. כן, אבל עכשיו נחמה, מהו הפועל במה שקראת, במשפט שקראת? הפועל. hat sich aufgehabt. ומה התרגום של sie hat sich aufgehabt? She awoke. She awoke. יפה. טוב, עכשיו תתרגמי לפי הסדר של המילים. She was kidnapped. סליחה שלמה? אני אומר, she was kidnapped from her sleep. She was what? Kidnapped. Kidnapped. No, awoke. No, suddenly she awoke. Yeah. נכון. אז נחמה, she realized that she awoke from gratuitely. איך את אומרת? In vain. She realized that she awoke in vain from her sleep. עוד כמה מילים ביידיש. Kein keine weiß sich sei wie nicht. תתרגמי. לא, עכשיו נחמה מדברת. kein keine weiß sich nicht. תרגום. sei wie nicht. לא הבנתי. kein keine weiß sich sei wie nicht. sei wie. אוקיי, בסדר. תרגום לאנגלית. There's no customer there, or which was appeared or was seen anyway. Mm-hmm. No customer appears anyway. זאת אומרת, אפשר גם לישון ואפשר גם להיות ער, אבל היא לא מוכרת כלום. הלאה. Hat die Jidene genommen ausriemen auf den Kohl ihre... Hat die Jidene genommen ausriemen auf den Kohl. מה זה ausriemen, נחמה? Ich weiß nicht. To price.
To say good things about the merchandise, to price. Oh, Oisrimen. wenn Menschen rin sich, they show off, they show off. Okay. זה בא מן המילה room. Room means a very high opinion, a very high status. Hod sie genommen Oisrimen. Translation? She began with a voice or with a sound. I guess she was. בקול רם. She was trying to sell the apples, so she was sounding so out. She began to price voicing. Okay? Frozen apples. Frozen apples. כדי, כמו שעושים בשוק מחנה יהודה, לדבר בקול, כדי שיבואו קונים. גם בשוק. רבותיי, 2 קילו, שקל בקילו, בואו תראו, דברים כאלה. Oisrimen is to boast, yeah? To boast. To praise. To praise. Okay. לדבר לטובת, in a high voice, כן? מה הקשר בין אויסרימן לבין ערים? יפה, לא. ערים מן ערים זה דיאלקט, המילה זה ערום ונרום, אין לזה שום קשר. המילה אויסרימן קשורה למילה רום. רום זה היי סטטוס, היי לבל. אויסרימן לדבר על תפוחי אדמה, תפוחי העץ הקפואים שהם ברמה גבוהה של quality. עכשיו, מה הקשר? אני שואל את שלמה. רימן יכול היה גרדה בקלות להגיד עוד זיגנומן רימן או יפקול. היא התחילה לדבר לטובת התפוחים בקול. הוא לא צריך להגיד אויס רימן. מה מוסיף הפרפיקס אויס, שלמה? מספיק היה אם גרדי היה אומר עוד זיגנומן רימן או יפקול. למה הוא כותב אויס רימן? זו שאלה טובה ואין לי עליה תשובה. אוקיי, נחמה, מה את אומרת? אפשר mit sehr starker Kohl with all her might? נכון, הפרפיקס אויס אומר שעושים את הפעולה הכי חזק, הכי הרבה. זה נותן תוספת של הדגשה, to praise very much. עכשיו יש לי שאלה לאלנה. איך אנחנו יודעים מהמשפט שתרגמנו אותו כולו, שמדובר באמא של גראדה? אלנה. אני חושבת שיש תכונות של אמא, היא הייתה בדיוק מוכרת פירות בשוק, יש מטפחת על הראש, בדיוק זה אוטופורטרט של אמא גראדה. נכון, והיא לא מוכרה סתם פירות, היא רק מכרה תפוחי עץ קפואים. בכל מקום שגראדה מדבר על האמא שלו בשוק, היא מוכרת תפוחי עץ קפואים, ומה היא אומרת? when she praises, כשהיא בזירינט אויס, היא אומרת, וגראדה כותב במקומות אחרים, קום טהר וקויף דיה פלח, זי זיינן הזוי בי גלזר ויין,
הם כמו כוסות של יין. כך שאנחנו יודעים איך גראדה מתאר את האימא כשהיא מנסה למשוך קונים. כן. לא ידעתי שאפשר למכור תפוחים קפואים. ככה היה בווילנה כשהאימא של גראדה ניסתה לפרנס את המשפחה. בן, רק בן. היא הייתה אלמונה. והיא הייתה אלמנה, היא הייתה צריכה לפרנס את גראדה ואת עצמה. כן. שלמה, המשפט הבא. פלשר ויין. מלאגר ויינטרויבן ורקויפט. בקבוקי יין. מלאגר ויינטרויבן. ענבים של מלאגה, כן? ענבים של מלאגה, שזה עיר בספרד, שהייתה מפורסמת. כן, אבל כנראה שלענבים של מלאגה היה להם שם טוב. הלאה? ורקויפט, מי קונה? זהו, לא, שלמה. אז קיינר עוד מה שאתה קראת עכשיו, גראדה אומר לנו איך האימא שלו הייתה מדברת בשבח תפוחי העץ הקפואים. היא הייתה אומרת, תפוחי העץ הקפואים הם כמו בקבוקי יין, הטעם שלהם כמו ענבים של מלאגה. תקרא את המשפט הבא. נורס קיינר עוד sich nicht abgerufen. לא כתוב abgerufen. abgerufen. נכון. Noras keiner hat sich nicht abgerufen. כתוב אסקיינה שלמה. Hat die Verkäuferke wieder eingedrimmelt und gegliedert und Bewegung wie das Zingel in Spindel von der Wachschel, was in לא כתוב וקשל, כתוב ווקשול. סליחה? לא כתוב וקשל שקראת, כתוב ווקשול. ווקשול. Was ist gehangen über ihr Kopf? לא gehangen, gehangen. Gehangen über ihr Kopf an eiserner Eidus auf den Olam Haemes, als sie hat gegeben an ehrliche Weg. לא כתוב weg, כתוב ווג. ehrliche ווג ומוס. אוקיי, תודה. עד פה. נחמה, את קוראת עוד פעם את כל המשפט הארוך. אוקיי. Nur als keiner hat sich nicht abgerufen, although nobody answered or replied. Although when no one reacted, no one reacted, then. Or they're after called out? לא, זה אופרופן זה to react. ביידיש המילה אופרופן זה to react. Okay. Hat die Verkäuferke wieder eingedrimmelt? So the seller, the vendor, again, she dreamt. She became was asleep. She became again asleep. She fell asleep. She fell asleep. יותר טוב. Und gegliedert Unbewegung. Something without movement. And she
and she became frozen without movement. כמו קודם, כן. Wie das Single in Spindel. רגע אחד. Yeah. אומר גרדה, כאשר אף אחד לא הגיב לקריאות של המוכרת, היא נרדמה עוד פעם, ואז הוא אומר, and she was frozen as before. ועכשיו גרדה מתחיל להסביר what does it mean she was frozen as before. עכשיו גרדה מתאר מטאפורה ארוכה, what does it mean to be frozen. תחזרי רק על 2-3 מילים בהמשך. Wie das Single in Spindel von der Vogue-Show. עד פה. To be frozen like das Single von dem Spindel in der Vogue-Show. אני אסביר מכיוון שאת זה אתם אולי לא יודעים. גרדה משווה את ה-to be frozen למה שקורה במשקל ישן, מכונת שקילה, כן? איך אומרים בעברית משקל? איפה ששוקלים דברים. מאזניים. מאזניים. הוא מדבר על מודל ישן של מאזניים מהמאה ה-19. איפה שיש מאזניים, יש 2 צלחות, באחת שמים את המשקל, בשני שמים נגיד תפוחי עץ או תפוחי אדמה, ומכל צלחת יוצא חץ אל האמצע. וכאשר המשקל, יש נגיד קילו על צלחת, אבן של קילו, ועל הצלחת השנייה יש קילו של תפוחים, החיצים שיוצאים מהצלחות זזים עד שהם עומדים זה מול זה. האם מישהו מכיר משקל כזה ישן? אני מכירה גם כן. אוקיי, זאת אומרת שכדי לדעת שיש לנו קילו תפוחים, החיצים שיוצאים מהצלחות צריכים לעמוד זה מול זה. לזה קוראים ביידיש שפינדל, לחיצים האלה. כל זמן שאין קילו מצד זה וקילו מצד זה, השפינדל זז למעלה ולמטה, למעלה ולמטה. נכון? זה הווקשול, זה הצלחת ששוקלים. הווקשול is a scale? A scale? הווקשול is a scale, נכון. אבל למה ווקשול? בגלל שיש שול, יש צלחות, והם נותנים את הווג, את המשקל. כן? תקראי עוד פעם את המילים האלה שאנחנו מנסים, כן? את המטאפורה, כן. Was ist das Single? Was meint סינגל זה Single? לשון, זה השפיץ, השפיץ של החץ של השפינדל, השפינדל זה החץ, הסינגל זה הלשון, שזזה עד שהיא עומדת זה מול זה, לשון מול לשון, כדי לדעת שהמשקל הוא שווה. ומה זה וקשל? סליחה? וקשל מה זה? ווקשול, לא וקשל, ווקשול. אני עכשיו הסברתי. ווקשול זה הבלנס, זה המשקל. שול זה הצלחת שבנוי על 2 צלחות, והווג זה משקל. שלמה, זה ברור לך? כן, כן, אני פשוט לא הייתי פה 2-3 דקות, יצאתי לרגע. טוב, אתה צריך להודיע כשאתה יוצא, אז אני יודע למה אתה לא הבנת.
Ich habe eine Frage. Chaim nutzt das Single, ja? In Vilna oder Lita, sie haben nicht gehabt das. Sie haben nicht genutzt das. Nutzt das, weil ist literarisch. Eine Frage ist sehr interessant. Der Ingen ist so. In jüdischer Orthographie, in der modernen jüdischen Orthographie, wenn es ist da a Haktana. Was meint Haktana? Was meint Haktana? שם עצם שהוא קטן, היונג והיינגל, היינגל זה הקטנה, צונג זה לשון, לשון קטנה זה צינגל, כאשר יש שם עצם בהקטנה, בדרך כלל נגמר בלמד, צונג צינגל, מויד מיידל, יונג יינגל, כאשר יש שם עצם בהקטנה, הארטיקל זה דוס, באורתוגרפיה המודרנית ביידיש. אבל ניתן וילנה. רק רגע, אני באמצע הסבר. אני לא יכול להסביר במילה אחת, זה תהליך. עכשיו שאמרתי שבאורתוגרפיה המודרנית ביידיש, שם עצם בהקטנה, הארטיקל שלו זה דוס, אני אומר מה שנחמה אמרה. ביידיש אין בדרך כלל בווילנה ידיעה דוס, זה דר או די, דר צינגל, כן? אבל ברגע שמקבלים באורתוגרפיה המודרנית באיבו, את האורתוגרפיה המודרנית, עושים אינקורפורציה לכללים של האורתוגרפיה ביידיש המודרנית, גם את הדוס של היידיש הפולנית, ששם יש דוס. אז גרדה כנראה יודע שבאיבו צינגל זה דוס. האם עניתי לשאלה שלה? כן, כן. אוקיי. עכשיו אנחנו ממשיכים. מי קוראת נחמה? משפט הבא. המילים הבאות. Was ist gehangen über ihr Kopf? כן. Which hung over her head? כנראה שברגע שהמוכרת בשוק ישבה וישנה, אז המשקל היה על השולחן קצת יותר גבוה, כי היא ישבה על שרפרף נמוך. עוד כמה מילים. Ein eiserner Edes auf ein Eulam HMS. עכשיו גרדה אומר שהמשקל הזה שבו היו שוקלים כמה למכור, זה an eiserner Edes, המשקל הוא עד של ברזל, זאת אומרת עד מהימן, a true testimony, כן? אויפן אוילום האמס, שאני מבין ככה שאם היו אחרי המוות שוקלים במשקל כזה, זה היה נכון. יש עוד במשפט? Als sie hat gegeben an ehrliche Wog und Moss. אז הנה ככה למה בעולם האמת המשקל שלה היה אמיתי, זה היה עדות, אז היא עוד בגבן שהיא נתנה
הנער לכם מוס, מידה נכונה והיא לא מרמה, כן? זאת אומרת, אותו משקל, it was, the balance was a proof that she is a true vendor which does not try to fool the person who comes to buy her. Und noch einmal, es ist nicht besonders, ihr Mama redet zu keiner nicht. Sie hat Alkohol, das ist... Das ist gerade, was beschreibt, wie so ist euch sein Mama, wenn sie verkauft Apple und nutzt a Vauxhall. And she uses a balance, okay, in order to be a true vendor. שלמה, המשפט החדש. אני חושב שכבר אין לנו זמן. אוקיי, בואו נראה. נכון. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו מתקדמים לאט, אבל מאוד חשוב לי שתבינו את השפה של גראדה, את המטאפורות שלו, ואני חושב שאנחנו מרוויחים בהבנה, אף על פי שאנחנו לא רצים בטקסט. יש לי הרגשה שבדרך כלל מורים שמלמדים טקסט כזה קשה רצים. אני מעדיף ללכת לאט, ושכל אחד מכם יבין בדיוק מה גראדה עושה עם הסגנון שלו. האם יש שאלה? ואם לא, אנחנו נסיים כאן. Es ist sehr schön geschrieben, zu haben eine Image, ja. נכון, נכון. זה בדיוק מה שאני אומר. גראדה הוא סופר בלתי רגיל, ואני נהנה מכל משפט שהוא אומר, וכשאנחנו מתרגמים, ומתרגמים נכון, אני מקווה שגם אתם נהנים. אז אני מודה לכם מאוד, וניפגש היום זה יום שני, ניפגש ביום חמישי, ותודה